בחירה. זכות. מרמיתה. כל המפלגות חיו בהרמוניה עד שזכות התחילה לתקוף. רק ראש מפלגת מרמיתה יכל לשמור על בית הספר בהרמוניה, אבל כשרמון היו צריכים אותו יותר מתמיד, הוא נעלם. שנה מאז נפילת מפלגת מרמיתה חיפשנו שוב ושוב אחר מנהיג, אבל אני מאמין שארז שוגרמן יכול להציל את רמון. טה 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 טה. שמות. הלורד קוטם, המשימה הושלמה, כל המפלגות התפרקו. טוב מאוד, כל המפלגות התפרקו, ועכשיו רק מועצת התלמידים מצביעה. אתה, יש לך עוד משימה אחת. מהי אדוני? לך ותיפטר מארז שוגרמן, ואז בשנה הבאה אנחנו נתמודד ואף אחד לא יוכל לעצור אותנו, ואז סוף סוף ההורים שלי יאהבו אותי. אתה גאון! אתה גאון! שלום ארז. שלום. אנחנו נערים בוחרים, אנחנו עומדים לבחור אותך מחוץ לתחרות. אוי, לא. אנחנו נהיה עד הפסגה, תמות! הובסתי. חברים, אני ארז שוגרמן, מציג את עצמי כמועמד ליושב ראש מועצת התלמידים של רמון. אני אפעל למען עשייה גם לתלמידים וגם חברתית סביב ובתוך בית הספר. אני מבקש, בבקשה, תנו את הקול שלכם אליי. אני מבטיח, אני אעשה את מיטב יכולתי באחריות ובהשקעה בשבילכם. איך הוא נכשל שוב? כל פעם. איך אני אמור לנצח את ארז שוגרמן? הוא היו"ר הכי טוב שהיה למפלגת רמון אי פעם. יש לו את המעצמת הכי טובה שהייתה אי פעם לרמון. יש לו את הקהל התומכים הכי טוב. ומה לי יש? כל מה שאני יודע לעשות זה להגיד מילים מתנשאות שאף אחד לא מבין. אני לא אצליח. ההורים שלי אף פעם לא היו גאים בי. אני יכול רק להמשיך לעשות כאילו אני יותר טוב מכולם. אולי זה יציל אותי. אני חייב לחשוב על משהו. בשנה הבאה אני אחזור ואני אשמיד את ארז שוגרמן. אני אשמיד אותו. אולי נצח, אני אעשה שהוא לא נצח. רק לא הוא, רק אני.